קהל נכבד, גבירותיי ורבותיי, מאזינות ומאזינים יקרים, הישר מאולפני רדיו חיפה, קבלו אותו מספר 20 הקפטן, יניב צהריים טובים, שלום שלום לכולם, קטן בשתיים, יום שני בשבוע, צהריים טובים לכם, חמש דקות אחרי שתיים, אתם ביחד איתנו על רדיו חיפה 107.5, צהריים טובים יניב קטן. הלאה, צהריים טובים. רק נזכיר שכמדי יום, כמדי תוכנית, אנחנו גם היום איתכם בשידור חי באפליקציה של רדיו חיפה, וגם בדף הפייסבוק בעמוד הפאנל, ובהמשך השעה נרצה לשמוע אתכם המאזינים, אוהדי כל הקבוצות שרוצים לעלות לשידור לדבר עם יניב, 0526-250-250, שולחים לנו את שמכם בוואטסאפ, ועולים לדבר איתנו. מה בתוכנית היום? בתוכנית נדבר עם מנכ"ל איגוד השופטים יריב תפר על טעויות השיפוט שאנחנו רואים יותר מדי לאחרונה במגרשים, ואיך מתמודדים עם הביקורות מסביב, שגם הוא בעצמו, אתה יודע, לא חסך בביקורות על השיפוט בתקופה האחרונה. נתייחס בהמשך גם לניצחון אמש של מכבי חיפה בכדורסל נגד אירועי נהריה בחל רוממה. כמובן נתייחס למותו של אשר אלמני שנפטר בשבת, שחקן ומאמן מהבולטים ביותר שהוא במכבי חיפה, אישיות ענקית. בהמשך השעה נארח פה את רפי אוסמו, מנהל קבוצת מכבי חיפה, לפרידה מהגדה כמו אשר אלמני. וכמובן, בהמשך התוכנית נהיה אתכם האוהדים. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן! יריב טפר, מנכ"ל איגוד השופטים, צהריים טובים. צהריים טובים, יניב. אהלן, מה שלומך? בסדר, תודה. תקופה לא פשוטה עוברת השופטים בארץ, לא מעט טעויות, לא מעט דיבורים מסביב, לא מעט ביקורות, שגם אתה היום לא חסכת בביקורת. איך אתה רואה את התקופה הזו? אני חושב שאנחנו נמצאים היום באיזושהי הבנה שאנחנו בתקופת משבר. אם עד לפני שבוע שבועיים זה היה נראה מבחינתנו כמו טעות במחזור אחד או עוד שתי טעויות במחזור אחר, אז אני חושב שאנחנו היום יכולים ככה להבין שאנחנו נמצאים במשבר, וכשאתה במשבר אתה צריך להתנהל בצורה שונה. מה זה שונה? נראה, שונה, וההתייחסות צריכה להיות, זה קודם כל צריך לחשוב מחוץ לקופסה, כי אנחנו עושים מבחינה מקצועית, הוועדה המקצועית וכל הצוות המקצועי עובד, באמת, עובד מאוד מאוד קשה, וגם השופטים עצמם עושים את הכל כדי להצליח. אבל כנראה שמשהו לא עובד נכון. קשה לשים את האצבע בדיוק על מה. יש מספר סיבות אובייקטיביות, אני לא אכנס לעומקן כרגע, וזה לא רלוונטי, כי השורה התחתונה שאנחנו לא מספקים את הסחורה. כן, אבל אתה יודע, באיזשהו מקום שלא מספקים את הסחורה, אנחנו הצופים, אנשי תקשורת, רוצים לדעת מה הסיבות. אתה יודע, אני כשהייתי שחקן, תמיד אמרתי, אוקיי, גם אני כעסתי על טעויות של שופטים, אבל בסך הכל הם בני אדם. אין מה לעשות, זה קורה, אנחנו בני אדם ואפשר לטעות, אבל ברגע שזה נהפך להיות, אתה יודע, שבת אחרי שבת, כמעט בכל משחק כמה טעויות, יש פה בעיה שהיא לא פשוטה. שאלה, מה הבעיה? מה קורה פה? תראה, קודם כל, אני לא חושב שזה כמו שתיארת, אני חושב שבאיזשהו מקום גם נהיה סוג של ספורט כזה עכשיו, שכל שדר ופרשן, לפני שהוא מתעסק עם הקבוצה העולה במערך כזה או אחר, או עם ההחלטות של המאמן או של השחקנים על המגרש עם כאלה טובות, כל מהלך של הוצאת צהוב, עזרה של שופט, או כל ממש החלטה של שופט מקבלת 1001 פרשנויות, מה שלא קורה בהרבה ליגות אחרות בעולם ובאירופה, וזה משהו שהוא הפך להיות... אז מה, זה קורה רק אצלנו? אני חושב שבאיזשהו מקום, אנחנו גם עזרנו לעניין הזה עם החלטות שיפוט לא טובות וכמה משחקים. היום כשפרשן ושדרן נכנסים למשחק, אני חושב לצערי, שכרגע זה הדבר הראשון שמחפשים. כל החלטה של שופט נתקנת... לא יודע, אבל אתה יודע מה, אני לא כל כך רואה את הדברים בצורה הזו. למה אנחנו מפרשנים פה את מכבי חיפה, את הפועל חיפה, מפרשנים מדברים משחקים, אנחנו לא יושבים ומחכים לראות טעויות של שופטים, אבל אם יש כולל טעויות גדולות, ובסופו של דבר איזי שירצקי אומר את דעתו, ואשר אלון אומר את דעתו, הדברים טיפה יותר גדולים מאשר אם כתבים מחפשים את זה לפני. קודם כל אני אומר, נתת שתי דוגמאות של, ואני באמת מאוד מכבד ומאוד מעריך את שני האנשים האלה, גם את איזי וגם את אשר. ועדיין אני חושב שהשפה לא הייתה ראויה, הביטויים לא מתאימים.
בסופו של דבר אנחנו כולנו חלק מאותו משחק, מאותו ענף כדורגל, ואני חושב שהביטים, בטח של אשר, אלון, לא מכבדים, לא את אשר עצמו, ואני חושב שהם היו מיותרים, ואני חושב שאשר ראוי שהתנצל, במישור של כל הדברים הלא ראויים שהוא אמר על אלי חכמון. אפשר לבקר את השופט, אפשר אפילו להגיד שההחלטה היא ציטוטים של כל מיני פרשנים ושדרים, הזויה, לא טובה, מאיפה הוא הביא את זה, הכל בסדר. לא להיכנס למקומות, בטח אם אין לך את הבסיס הראייתי הרחב, וניתון ששופט לקח החלטה משיקולים זרים. אני חושב שזה עושה, זה גם מדליק את הציבור, זה גם מדליק את התקשורת. עכשיו לך תוכיח שאין, מה שקרה, שאין לך כמו נכון. הוא צריך לשכנע שהוא לקח החלטה, פשוט החלטה לא טובה, ולא משיקולים זרים. אני אומר, זה הסיטואציות שמדליקות את כל האש מסביב. ויחד עם זה, ואני לא חומק מהאחריות שלנו, אנחנו צריכים לשנות פאזה, ואנחנו צריכים להחליט, וזה מה שהחליטה כבר הוועדה המקצועית, וביום רביעי נפגשת לעוד מפגש, והוזמנו שופטים ש... איזה שינוי כבר אפשר לעשות? מה אתם כבר יכולים? גם אני היום קראתי דברים שאמרת, יש שופטים שיקבלו סתירה כדי להתעורר. אתה יודע, כמו ששחקן לפעמים מגיע לא מוכן למשחק, גם שופט יכול לו להגיע. השאלה מה כבר אפשר לעשות? ומה לפעמים עושים? יש שחקן שאתה יודע שהפרופיל האישיותי שלו והטעות שהוא לקח במשחק, היא נובעת ממקום מסוים, והוא למשל לא אחד כזה שעשה את זה במקום פחות מקצועי, ויש אחד שאתה אומר שההכנה לא הייתה טובה, שהראש היה במקומות אחרים, ואז אולי כדאי שישב קצת בצד, יחשוב, ואז יגיע לליגה שהוא מוכן ב-100%. זה מה שאנחנו הולכים לעשות. עד עכשיו הגישה שלנו הייתה יותר, מה שנקרא, ללכת עם השופטים וללכת... סלחנית יותר. זאת אומרת, אתה, כמו שאמרת, אתה להם סתירה. היום אנחנו אומרים בצורה מאוד מאוד פשוטה וברורה. לנו יש מחויבות לקבוצות, לאוהדים, ולכל מי שמסביב לענף הזה. ורק אלה שמוכחים בביצועים טובים וביכולת טובה, בלי יותר מדי עליות וירידות, הם אלה שישפטו. מטבענו שרק 10 שופטים ישפטו עד סוף העונה. אנחנו מבחינתנו נעשה את הכל, שאלה שמסוגלים לתת את לספק את הספורה, הם אלה שישפטו. אתה יודע מה, אבל בוא תעשה לי קצת סדר בדבר הזה, כי אני לא כל כך בקי בו. אתה יודע, אם אני לא טועה בעולם, בגרמניה, ספרד, איטליה, אני לא יודע, אני שואל, השופטים, זה המקצוע שלהם, זו הקריירה שלהם, זה מה שהם עושים, אין להם עוד עבודות. השופטים אצלנו בארץ, זה לא הפרנסה היחידה שלהם, זאת אומרת, הם כל היום עסוקים, אם אני לא טועה, תקן אותי כמובן, בעבודה שלהם, ואז כאילו השיפוט זה סוג של תחביב כזה. אז אני אתקן אותך, כן. וברוב המדינות, אני חושב אפילו בכולם, כן. למעט מספר מדינות קטנות, מה זה קטנות? ספרד, איטליה, אנגליה, למשל, אם אני לא טועה? למשל, אני אתן לך דוגמה, למשל בהונגריה יש ראש ממשלה שהוא פריק של ספורט ושל כדורגל בפרט, והוא בהחלטת ממשלה החליט שכל השופטים בסגל העל יהיו מקצוענים, והוא בונה שם אצטדיונים של 50 ו-60 ו-70 אלף שהם ריקים כל שבוע, זה הסוג שלו. לכן אני אומר, זה משהו שיוצא דופן, יש בפולין. רגע, המדינות שדיברתי עליהן, אנגליה, ספרד, איטליה, שופטים שם. זה בחירה של השופט אם להיות שופט מקצועי בפול טיים. כמובן שדמי השיפוט שם הרבה יותר גדולים מאשר אנחנו משלמים פה למשחק. אנחנו משלמים במשחק בליגת העל 3,000 שקל. אני חושב שזה מכובד. שופט יכול להגיע בסוף חודש לממוצע של בין 10,000 ל-12,000 שח, שזה מזכורת מעל הממוצע במשק, בטח ביחס כן, אבל הם לא יכולים להתקיים מזה אם הם עושים, אם הם עובדים בעוד עבודות. אבל אני אומר, בלי שום קשר, אני אומר, כמו שבמקומות אחרים בעולם, שופטים, אוארד ווב, היה עבד במשטרה, רוברטו רוזטי, עבד ב... זאת אומרת, זה לא מפריע, אתה אומר. זה לא מפריע, זה הכל עניין של האישיות של ה... יש שופט שזה יכול להשפיע עליו לרעה שהוא עובד בעוד עבודה, ויש אחר, אלון יפת, עד היום הוא עובד בחברת חשמל, קם ב-5-6 בבוקר ו... אבל אלון יפת הוא חרוץ. הוא גם חרוץ, והוא גם שופט מצוין. זה לא... זה תלוי באופי של הבן אדם, זה תלוי באופי של השופט, ויש לנו עוד דוגמאות לזה, שזה... יש כאלה שזה משפיע עליהם לצורה, וכן, שלא. מה דעתך על כל הטכנולוגיה הזו שנכנסת עכשיו לכדורגל? אנחנו הראשונים שאומרים אמן על כל חידוש טכנולוגי שיכול לסייע לנו. מבחינתנו שופט הווידאו
אם אפשר היה כבר אתמול להשתמש בזה, מצוין. אנחנו בעד כל דבר... למה אנחנו זה... עדיין לא הבאנו את זה אצלנו? למה זה לא אצלנו בכדורגל הישראלי? זה כרוך במשאבים מאוד מאוד גדולים. מי כמוך שבכדורגל לא מעט שנים, אתה יודע שמבחינת התיעדוף של הדברים, אני לא יודע אם זה הדבר הראשון, ההוצאה הכספית הראשונה, שהכדורגל צריך להשפיע בו. זאת אומרת, אני מסתכל כן. מהצד כרגע, לא עם האינטרס האישי שלי. נכון. ברגע שאני רואה שיש קבוצות במחלקות נוער שמתאמנות 4 קבוצות על מגרש אחד. זה כבר סיפור אחר לגמרי. בדיוק, התיעדוף. אם כן. אתה שואל אותי, בהיבט שלנו, כליגוד השופטים, אתמול מבחינתנו שהיה צריך כבר להיכנס לבדיו, אבל אני יודע איפה אנחנו נמצאים. ואין את המשאבים, כי העלויות הן מיליונים בשנה, זאת אומרת, זה לא כן. עשתה אחת פעמית, כל שנה, זה הבעיה. ברגע שיהיה המשאב הכלכלי, אני בטוח שגם המנהלת וגם ההתאחדות הראשונות שירדנו את הכפפה בנושא. טוב, יריב טפר, מנכ"ל איגוד השופטים, אני בטוח שלכולנו יהיו ימים יותר טובים. תודה רבה. מקווים, תודה. תודה רבה, תודה. אבנר מכטינגר, פרשן הכדורסל של רדיו חיפה, מה שלומך אבנר? על הכיף הזה, יניב, מה העניינים? בסדר גמור, תשמע, הייתי חייב לדבר איתך היום, ניצחון ראשון אחרי 8 הפסדים, היינו חייבים קצת לדבר על הכדורסל, קצת יותר. מה קרה אתמול שלא קרה בזמנה, שלא קרה בתקופה האחרונה? מה השתנה? תפסו פריירים, כמו שאומרים. תפסו פריירים? תשמע, בוא נעשה את זה ככה. תראה, מכבי חיפה בהרבה משחקים, למרות שהיא לא משחקת טוב, הליגה שנה מאוד חלשה, והיא מצליחה להגיע עד 3-4 דקות אחרונות, אפילו מכבי תל אביב וחולון, הייתה בעמדת ניצחון 2 דקות לסוף. ואז בדרך כלל קורה שאנחל רודריגז מחרב את המשחק ונגמר. אתמול הוא לא חרב. ובאומן תפס יום ענק בחצי השני, 25 נקודות, ונעריה ביום חלש מאוד כמו שהיא בתקופה האחרונה, וזה היה תודה. כן, אבל אתה יודע, נתת לי נקודות ספציפיות באיזשהו מקום, אם אני מהצד, שלא כל כך מבין בכדורסל, אני לא מתבייש להגיד את זה, אם מפסידים 8 משחקים רצוף, זה בהרבה יותר עמוק. תשמע, אין ספק שיש בעיה עמוקה, הסגל השחקנים שם הוא סגל חלש, סגל שבוא נגיד כך, הוא לא מתאים, וברור שצריך להחליף. אני יודע שיש כבר 2 שחקנים בדרך, והפעם אני יודע שג'ף רוזן הולך להשקיע הרבה כסף. אני יודע שמדובר על סדר גודל של $25,000 לחודש פלוס, סכומים שהוא בדרך כלל לא שילם אותם בעבר, והפעם הוא הולך לשלם אותם, אני יודע שכבר יש שמות. יהיה לו בעיה, כי באומן אתמול נתן הצגה גדולה, אז יכול להיות שזה, איך אומרים, קצת, למרות שאני מאמין שהבעיה העיקרית אנחל רודריגז הרכז, שהוא עושה נקודות, עושה דברים, אבל מצד שני מפזר את המשחק. הקבוצה היא בסך הכל חלשה, למרות הניצחון אתמול, שאף אחד לא יהיה יקפוץ לשמיים, כי כולם יודעים שהקבוצה לא השתפרה בהרבה. זה מסוג הניצחון, אתה יודע, 3 רבעים נעריה הייתה הוליכה בקלות, וברבע האחרון חיפה תפסה רבע ענת, צריכה אותו 34-17, להגיד לך שהתרשמנו ממשהו? בוודאי שלא. סגל של חיפה הוא סגל קצר מאוד, סגל לא איכותי, פעם זה תופס יום ענק, פעם הוא תופס יום ענק, ואתה תופס את הקבוצה מצד שני, לא ביום גדול, ואתה יכול לנצח. אבל אתה יודע, במשחקים האחרים, עם קבוצות התחתית, היא הפסידה. מזלה גדול שמארבעת המשחקים הקרובים שלה, 3 בבית, זה משחקים שאתה יכול לנצח וצריך לנצח. אתה יודע, אני יודע שבחיפה מדברים גם על להגיע לפלייאוף העליון. אז קודם כל זה טוב שמדברים, כי אתה יודע, אם לא מדברים אז גם לא מגיעים. ברור. ויש שאיפות, ובניגוד לכדורגל, עדיין יש על מה לדבר, כי יש פה עדיין סיבוב שלישי בליגה הזאת, כן. וזאת אומרת שנשארו לך עוד מספיק משחקים, יש לך 17-18 משחקים עוד, זה מספיק זמן. מספיק זמן להגיע, והבדילים סך הכל הם של... אבנר, אתה יודע, אבל עופר אחימי, מאמן של מכבי חיפה, ידוע כאיש כדורסל, מה החלק שלו בתוצאות? תראה, הסגל השחקנים קודם כל הוא סגל שחקנים שהוא מתאים למקום שלו. בוא נגיד ככה, היום מקום אחרון, זה סגל ששווה, בוא נאמר שלושת המקומות. הוא קיבל גב מדהים מהנהלה, אתה יודע, בתקופה כזו. הוא קיבל גב נהדר, ואני יכול, אמרתי את זה, ואני חוזר ואומר, לא יפטרו את עופר גם אם הוא יפסיד עוד 4 משחקים רצוף. למה? בגלל שג'ף רוזן אולי בנה את הקבוצה, הוא בעלים דומיננטי, אולי הוא בחר את השחקנים. תראה, ג'ף רוזן גם בנה בשנים קודמות, וזה לא יפריע לו להחליף מאמנים. ג'ף מאוד מכבד את עופר, יודע שעופר נותן את הנשמה, עופר נותן את הכל. להגיד לך שהוא לא אשם בכלום, אתה יודע, כל מאמן, גם מאמן כמו שחקן, יש לו את החלק שלו. אבל בוא נגיד, החלק העיקרי זה לא הוא, החלק העיקרי זה הבנייה הלא נכונה, וג'ף יודע שפה נעשו טעויות, נעשו אימורים שלא הצליחו. אתה יודע, ג'ף הצליח בשנים קודמות, נכון. שחקנים בצורה ש... גם מכבי תל אביב לא הצליחה מה שג'ף הצליח פה. צחקו עליו בהתחלה, אבל את דונטה סמית ואת כל החבורה המדהימה שהייתה פה בחיפה, שמככבת היום באירופה בסכומים מדהימים, אז ג'ף הביא לפה, שנה שעברה הוא הגיע, כולנו יודעים עד לאן הוא הגיע,
אותו דיברטל אומר שמכבי תל אביב, מישהו מכבי תל אביב פעם אמר שהוא בקושי מתאים לקבוצת הנוער של מכבי תל אביב כשהוא הגיע לארץ, מכבי תל אביב בחנה אותו, כן. אז היום הוא עולה למכבי תל אביב $1,000,000 ל3 שנים, מי שנתן לו את הצ'אנס זה כמובן ג'ף. הוא הצליח אז, בלא מעט שחקנים, לצערנו השנה הוא לא הצליח, אבנר לסיום. השנה הוא נכשל, אין מה לדבר, הוא יתקן. אתה יודע, זה הכסף שלו. כן. אז, זה הכסף אומרים, שלו, זה, אבל זה, יש זה... מסביב לא מעט אוהדים, לא מעט אנשים שיש להם אחריות, ברור שזה הכסף שלו, אבל יש לא מעט אנשים שרוצים לא את הקבוצה במקום אחר. האולם ריק, האולם היה די ריק אתמול, כן. זה ברור שאחרי 7 הפסדים אתה לא מצפה שהאולם יהיה יותר מלא. אני, עכשיו, יש 3 שבועות פגרה, זה זמן גם לבדוק, לטפל בקבוצה. להחליף את השחקנים שצריך להחליף ולבוא מוכנים למשחק עם הפועל תל אביב בעוד 3 שבועות. בסדר גמור. אבנר מכתירגן, פרשן הכדורסל של רדיו חיפה. תודה רבה לך. בכיף יד. תודה, תודה. שרון, קליש. שלום, מה אין לנו? איזה אות? זה משהו נחמד? מה, עוד שאת נכנסת? שוב פעם הכדורגל הזה שלך! שוב פעם הכדורגל הזה שלך! אוקיי. טוב, אז כמו אתמול, גם היום, בכל השבוע, אנחנו חוגגים את יום האהבה שחל ביום רביעי. אתה יכול לעצור אותך שנייה? אתה יכול לעצור אותי. אבל כאילו, מה זה חוגגים את יום האהבה? אתה דיברתי עם... כל השנה חוגגים. קודם כל, אל תעשי עם הציניות הזאת כל השנה. עם הדעת כאילו, אבל זה באמת נכון. אני, מבחינתי, בבית שלי, כל יום חוגג את יום האהבה. ברור שכל יום צריך לחוגג את יום האהבה. מה זה צריך? חוגגים, שרון. חוגגים, לא צריך חוגגים. אני כל יום חוגג את יום האהבה. כל השנה אני אוהבת את בעלי. יכולה עכשיו להמשיך. כל השנה אני אוהבת את בעלי, לא מתנצלת. אוקיי. אבל זה נחמד גם שיש יום אחד שבו... לא יודע, אני לא מוצא לנכון ביום הזה כאילו לרוץ ישר למסעדה. אני אוהבת סיבות לחגוג. אני אוהבת סיבות לחגוג. יש לי יום הולדת, סיבה לחגיגה. יש לדין יום הולדת, סיבה לחגיגה. טוני, חבר טוב שלי, ממסעד מקסים, תמיד אומר לי אני, ואנחנו כל יום חוגגים יום הולדת. בסדר. טוב, שרון. אז ביום רביעי חוגגים את יום האהבה. כמו כל השנה, גם ביום רביעי, חוגגים את יום האהבה. אבל השבוע אנחנו נותנים לכם, הגברים, הזדמנות לחפר על כל הפעמים שהעדפתם לבלות במגרש מאשר עם האישה. כי אם אתם אוהבים כל השנה, אז כדאי ש... רגע, גם נשים יכולות פה... נכון, אנחנו נותנים הזדמנות גם אנשים לחפר על ההזדמנות שהלכתם למגרש ולא ביליתם עם בעלכם או עם החבר שלכם. אז אם כל פעם שמעתם את המשפט, מספיק עם הכדורגל שלך וזה או מכבי או אני, אז זו ההזדמנות שלכם לעלות לשידור ולבקש סליחה קבל עם ועדה מהאישה או מהגבר על כל הזמן שביליתם במגרשים ולא עם האישה או עם החבר. ואולי תזכו בכניסה זוגית לחמת גדר. כל מה שאתם צריכים לעשות בשביל להשתתף בפעילות שלנו זה לסמס לנו את שמכם ואת צמת המילים חמת גדר ל-0526-250-250 בוואטסאפ, השם שלכם וצמת המילים חמת גדר, ואולי בהמשך נעלה אתכם לשידור. כי כשבחוץ קר והגשם יורד והתחיל לרדת היום גשם, זה הזמן המושלם לנופש בחמת גדר. בואו ליהנות מהמרחצאות עם המים החמים, ג'קוזי מפנק, מפל מים ושאר אטרקציות שיהפכו את הנופש שלכם ליוצא מגדר הרגיל. במלון ספא וילג' 29 סוויטות כפריות בסגנון אירופאי, הטבלות בירק ומוקפות עצי דקל, חמת גדר יוצא מגדר הרגיל, כוכבית 6393. בסדר. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20 יניב קטן. בחסות כאב גרון. סטרפסילס מפחית את כאב הגרון לאחר 5 דקות. מכיל דיכלורובנזיל אלכוהול ועמיל מטקרזול. יש להן בעלון הצרכן לפני השימוש. הגשם בחסות חמת גדר יוצא מגדר הרגיל. חמת גדר יוצא מגדר הרגיל. רדיו חיפה. לקראת יום האהבה, רשת רויאלטי מעניקה לכם באהבה עד 50% הנחה. כן, עד 50% הנחה על מגוון תכשיטי יהלומים. אז בואו להציט את האהבה שלכם מחדש ברויאלטי. לחברי מועדון ולמצטרפים חדשים, כפוף לתנאי המבצע. הישגים זה לא הכל בחיים, אמר אף אחד אף פעם. הכירו את שבולט ספארק, המיני הכי חזקה בישראל. מקום ראשון בכוח, בעוצמה, בביצועים, ועכשיו גם במחיר חזק לשבועיים בלבד. מ-63,990 שקלים בלבד. לפרטים חייגו, כוכבית 6925. גם המכוניות דרך יפו, 132 חיפה. אורבניקה נפרדת מהחורף, ועכשיו באורבניקה בגדי החורף עד 29 שקלים ו-90 אגורות. על פריטים נבחרים כפוף לתקנון. אורבניקה. הוא לא שכח את יום האהבה, אז שאת תשכחי. ולנטיינס דיי בניו פארם, מגוון פסמים ב-25% הנחה, בקנייה מ-179 שקלים מהפסמים שבמבצע. יום פארם.
משתלם. כפוף לתנאי המבצע. יש לי רק דבר אחד להגיד לך. אתה נותן לי העלאה, או שאני נכנס למאסטר? ג'וב מאסטר, COIL. פשוט למצוא עבודה בחינם. ג'וב מאסטר. פורים בכפר השעשועים. איירון מן או סינדרלה רק ב-39 שקלים לתחפושת. אין מה להתחפש במקום אחר. ועכשיו באורבניקה, בגדי החורף עד 29 שקלים ו-90 אגורות. הפריטים נבחרים כפוף לתקנון. ג'וב מאסטר, COIL. פשוט למצוא עבודה בחינם. ג'וב מאסטר. קרדיט יוניון, המספקת הלוואות לחברות בעם בלבד. עד 200 אלף שקלים ללא ערבים, בתוך שעה. קרדיט יוניון. כוכבית 3929. אי עמידה בפירון הלוואה עלול לגרור חיוב בריבית פיגורים והליכי הוצאה לפועל. תחפושות לקטנטנים קונים ב... דן אלפיים, דן אלפיים. הקונטוסטמנטה. טוסט ים תיכוני של ג'ו עם גבינה צהובה ובולגרית, עגבנייה, זיתים ופסטו זעתר. פיקנטו, המכונית הנמכרת ביותר בישראל, עכשיו בהצעה משתלמת במיוחד, רק ב-290 שקלים לחודש. קיה פיקנטו. לפרטים כוכבי 9920, כפוף לתקנון. עכשיו הזמן לטיפולי הסרת שיער מצוק האור וצלולית. רק בדוקטור אלמן סניף קסטרה. רפואת אור שעושה יופי. כוכבית 5767. ממי את קונה אם אפשר לשאול? מבאג'ט. בג'ט? זה בג'ט גולד? כן, כן. אל תבואי, גברת. למה, מה? זה בג'ט גולד, גברת, אין מה לבדוק. סי, הכל טוב. רגע, לעשות פרסה? בג'ט גולד דייז, המכוניות הכי שמורות באחריות. זה הזמן לקנות מכונית בבג'ט, גם ליהנות מאחריות לשנתיים, וגם לקבל תנאי מימון אטרקטיביים במיוחד. מכונית קונים רק בבג'ט. כוכבית 2200. ברי המים תמי 4 עכשיו במחיר מיוחד. מהרו והזמינו היום. שטראוס מים, כוכבית 6944 או באתר. בתוקף עד 22 בפברואר. כפוף לתקנון. טיפ מהיר שכדאי להכיר. כשיוצאים מהחדר, מכבים את האור ולא משאירים מכשירי חשמל פועלים שלא לצורך. איתכם בכל רגע, חברת החשמל. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו, רפי אוסמו, צהריים טובים. צהריים טובים. קודם כל, תודה, אני חייב להיות כן. אני כל כך מתרגש שאתה פה. אני לא יכול להסתיר אף פעם את הערכה ואת הכבוד והאהבה שיש לי אליך. ראשית, זה הדדי, ואני אומר לך, אני הגעתי לפה לאחר שנה וחצי שעזבתי את האולפן, ויכול להיות שהרגע הזה, המסמל הזה, ששנינו פה משהו לגבי על משהו שאנחנו הולכים לדבר עליו, שבטח אתה עשית פה בפתיח משהו לגבי okay, אשר אלמני. מאוד מיוחד לשנינו. תראה, אני גדלתי במחלקת נוער הזו, ואני ספקתי מהאנשים הנכונים מה שצריך לספוק, אתה יודע, ואני, הסיפור שלי על אשר אלמני, אתה יודע, דיברנו על זה גם באפטר גיים ביום שבת, כמובן, ציינו את זה לא מעט, והיה לי חשוב שנדבר על זה, אני ואתה ביחד. אני גדלתי במחלקה הזו, ועברתי כל כך הרבה דברים עם אשר, ודיברתי על זה ביום שבת, חשוב לי גם לשמוע ממך, מה זה אשר אלמני בשבילך? אני הגעתי איפשהו בתחילת שנות ה-70, הייתי ילד בגיל 9 למחלקת הנוער, זה היה בית ספר לכדורגל בימי שישי, כפי שגם אתה בטח מכיר. ואז מגיעים, אתה יודע, עשרות ילדים ומחלקים את המגרש בקריית אליעזר למין קוביות קטנות, אפילו, אתה יודע מה, אפשר להגדיר מאוד, כי זה היה כל כך צפוף על שטח קטן. ואשר ביחד עם עוד שני מאמנים שהיו, שעבדו תחתיו, הסתובב בין הקבוצות שם ואסף את הילדים האלה שעוד רק הגיעו לקריית אליעזר. ואני אומר לך, תביעת העין של אשר אלמני הייתה, ואני לא חושב שאפשר יהיה אי פעם, שיהיה עוד מישהו מהסוג הזה, כי מיד צד את עינו. אבירן זיכרונו לברכה, ואופר אבי זיכרונו לברכה, ורוני רוזנטל שיבדל לחיים ארוכים, ודורון מרדכי, אח של איתי, מיד הוא ראה אותנו את אותו חבורה של שנתון 63, וכבר באימון השני השלישי, פתאום נהיה איזה פאזל של קבוצת כדורגל, של 12, 13 שחקנים, צעירים, ילדים בני 9-10, זאת הגדולה של אשר הייתה. אתה יודע, באיזשהו מקום, אני גם הגעתי בגיל 9 למכבי חיפה, ואשר תמיד היה לוקח אותי לצד, מדבר איתי, מסביר לי. הייתי תמיד, אתה יודע, משחק עם השנתונים היותר גדולים, אבל אני לא אשכח אף פעם את השקט שהיה בו, את הצניעות, את השקט. הוא היה מסביר לך משהו בשקט, ברוגע, והיית מבין. אתה יודע, יש כאלה שצועקים ואתה לא מבין שום דבר. הגישה שלו,
וגם היית רואה על העיניים שלו, רפי, את האהבה למקום. אמרה אתמול, בהלוויה הספידה לו ביתו, שתיבדל לחיים ארוכים, שהירוק נשאר והלבן הלך. וזו אולי יותר מכל דבר אחר. אשר ענקי, אשר שלא יכול היה מעולם לכעוס על ילד. יניב, היו משחקים שגם אנחנו כילדים הפסדנו מדי פעם, למרות שהיינו קבוצה מאוד מאוד עוצמתית, מאוד שנתון 63 אגב, היית מהיר את אשר בזמנו באמצע הלילה, היית אומר לו, מי השנתון הכי טוב שאתה אי פעם אימנת? הוא היה אומר שנתון 63. הייתה שם חבורה של שבעה שחקנים שהגיעו לבוגרים. ואני אומר לך, בדרך שלו, כפי שאתה בהחלט מציין את זה, וזה חשוב שנדבר על הדברים האלה, אשר מעולם אחרי הפסד לא צעק, לא גער בשחקנים. אשר ששחקן עשה טעות בתוך המגרש, לעולם לא גער בו, אלא תיקן מתוך מקום חיובי, בשקט שלו, בנועם שלו. איש אציל, איש מאוד מאוד מיוחד, והעובדה לכך זה החותם שהוא השאיר במחלקת הנוער, שהוא גידל כל כך הרבה שחקנים שעברו תחתיו והגיעו לקבוצה הבוגרת. ויתרה מזאת אני אגיד לך גם, ראיתי שחקנים שאני הכרתי שסיימו את הקריירה שלהם בגיל נוער, 16, 15, 17, הם היו אתמול. הם לא כעסו על אשר שהם לא עלו לבוגרים, לא, אי אפשר, מפני שאשר, כמו שאמרת, היה איש אחר. אתה יודע, מעבר לעניין של האימון, ברגע שאני הייתי לבוגרים, אחד הזיכרונות שלי, אתה יודע, הייתי בגיל 17, כבר הייתי מתאמין בגיל 16 בקבוצה הבוגרת, ואז היה את המשחק מול פריז, אתה יודע, ואז היה כזה רעש והמולה סביב המשחק, סביב קטן, שחקן צעיר. אני לא אשכח כל משחק שאשר היה רואה אותי, או כל אימון, היה מדבר איתי, אומר לי, קטן, תהיה מרוכז, תהיה רגוע. אל תשכח אף פעם איפה באת, אל תשכח את היכולות שלך, אני מאמין בך. אתה יודע, תמיד שהייתי רואה אותו, הייתי יוצא עם אוויר. ואתה יודע, אני לא רוצה להיכנס למקומות מה היום, זה לא מעניין אותי כרגע, אבל זה איש שאני כאילו חושב זו עבודה כל כך גדולה למועדון הזה. אתה יודע, המועדון הזה, רפי, בשבילי, בשבילך, אני לא יכול לקרוא לו מועדון, זה בית. וכאילו שאתה בא לבית, יש אנשים שאתה רגיל לראות בבית, באשר היית רואה אותו. שני סיפורים קטנים, יניב, אתה יודע, כולנו גדלנו וחיינו מהדברים האלה, אבל שני סיפורים מאוד מאוד מאפיינים את אותי כשחקן ואת אשר, זיכרונו לברכה, קשה לי כבר להגיד, אתה יודע, זיכרונו לברכה, כי זה, ואנחנו מדברים על אשר כאילו שהוא פה איתנו, ואני אספר לך שני דברים קטנים. באחד המשחקים, הובלנו את הליגה, הייתי ילד אולי בגיל 13-14, אני כבר לא זוכר בדיוק איזה שלב זה היה, והיה לנו דרבי. ושבוע לפני זה עשיתי כמה דברים ככה באמצע השבוע שלא היו מקובלים על אשר, אשר לא צעק לא זה, בשבת לא הזמין אותי, דרבי, והייתי חלק מקבוצה שהיא הייתה, אתה יודע, וזה הייתה, זה היה קרב כאילו על אליפות בין הפועל חיפה למכבי חיפה, אותו זה לא עניין, אממה, אשר בדרך שלו רשם את רפי ב-16 שחקנים בתופס. ואני הגעתי כי הוא חייב להגיע בכל משחק, ישבתי ביציע. במחצית היה 1-0 לפול חיפה, והוא קרא, הוא אמר לנועם רשת, תגיד לרפי אוסמו שירד למגרש, ילבישו אותי במחצית, ואיפה שיחקתי? חלוץ מרכזי. ילד בגיל 13. וכל הכדורים התעופפו, ואיכשהו פעמיים עם הראש הצלחתי לנגוח את הכדור פנימה, ניצחנו 2-1. אתה רואה, אלה החיים. הוא רשם אותי בטופס, כי הוא הבין שאם לחשוב על זה היום, אתה יודע, זה היה משהו מיוחד. משהו נוסף, אשר הבין, אתה יודע, אני הייתי ילד שנולדתי ואני גר עדיין בנשר, ובזמנו הייתי נוסע באוטובוסים, ב6:30 הבוקר, ההורים לא לוקחים, אבי זכרו וברכה עבד, אמי עבדה, ובשבת הייתי צריך להגיע בשעות מוקדמות לקריית אליעזר. אוטובוס שיצא מנצרת של הפיפי, הייתי יורד לכביש הראשי, עולה עליו ב6:30 בבוקר, ובאותו יום האוטובוס איחר קצת. והגעתי לקריית אליעזר מאוחר קצת, אתה יודע, בכמה דקות, פיסוס, אתה יודע, 6:30 בבוקר, אתה עולה. וכולם, ונועם, ואף אחד לא רצה שאני אתלבש, כי איחר, מה איחר? אשר בא אליי, אמר לי, רפי, תקשיב, לא יעזור כלום, אני אתן לך, אני רואה את הדמעות בעיניים שלך, אני... אתה כומר אותי, אני אומר לך את האמת. כן, כי אתה יודע בדיוק על מה אני אדבר. לקח אותי אשר, נתן לי יד, הלביש אותי, אתה יודע, הייתה התנגדות גדולה שם, התלבשתי, שחקתי באותו משחק, לא אשכח לו את זה לעולם. אתה יודע, רפי, אני גם, העיניים שלי קצת זה, ואני רואה אותך בעיניים, אתה מדבר בעיניים בוקות, אתה יודע, כאילו, אתה מדבר כזה מהלב, מבפנים, וגם ביום שבת ראיתי את השחקנים עולים עם סרטים שחורים, וגם אתה היית עם סרט שחור. כן, כן, ואמרתי לך, וסימסתי לך, וכתבתי לך, יניב, בוא תדברו על אשר אלמני, זה היום שצריכים כולנו לתת לו את הבאמת, את המשהו שכול, כל כך הרבה, כולנו חווים לו, איש מיוחד, כן, שמתי את הסרט, אתה יודע, כי הרגשתי את הצורך. אתה יודע, אם יש משהו שרגע אתה יכול לכבד את האיש הזה, זה לשים את הסרט, להיות אתמול בהלוויה שלו, היינו שם כולם, ולראות את אשתו,
אני לא יודע, אתה יודע מה, אולי מגיל 15, לא, אולי קצת יותר מאוחר, בסדר? 17, לא ראיתי את האישה הזאת. והיא ניגשה אליי וחיבקה אותי ואמרה לי, רפי, אני כל כך אוהבת אותך, לא אשכח אותך. אתה... זה המשפחה, זה המשפחה ש... שלי נותרה ככה עם המשפחה הזאת של משפחת אלמני. אתה יודע, אנחנו מדברים על אשר שגידל שחקנים, מה אני עברתי איתו, מה אתה עברת איתו, אבל גם אשר היה שחקן גדול, רפי. אני לא זכיתי לראות אותו משחק. גם אני לא. רק אני זכיתי כן. שהוא ישחק איתי באימון כשהוא היה אשר אלמני הצעיר עוד שהתחיל את קריירת האימון שלו בתחילת שנות ה-70 אשר ליאטט, לקח את הכדור, עשה עלינו דריבל, עשה, ואתה יודע, בצחוק הצנוע שלו, לא מתוך לצחוק עלינו שהוא עבר אותנו בדריבל, אלא מתוך זה שהוא נהנה לשחק איתנו, ולהמשיך עוד קצת כדי ליהנות מהכדורגל שהוא יכול עוד לרוץ, ולעשות כמה דברים מאוד מאוד מיוחדים, וכן, רק שם זכיתי לראות ולהבין מה זה היה, מי היה אשר אלמני עם הכדור הזה ברגל, ואתה יודע, אשר תמיד אמר, תעשו אתם את מה שאני עושה. כשאתם עושים דריבל, אני לא יעיר לכם, כי אתם צריכים לפתח את הדריבל שלכם, את הכישרון של הטכניקה. אני לא אגיד לכם למה לא מסרתם. אבל תחשבו אתם אם הייתם צריכים למסור או לעשות דריבל ולעבור שחקני יריב. נתן לנו את הבחירה. גם כשהוא עשה את זה יחד איתנו, נתן לנו את הבחירה במגרש. אתה יודע, אני יש לי סיפור דומה. אני הייתי עובד כמו משוגע שהייתי ילד. דוד לוי לקח אותי ממש תחת חסותו במחלקת נוער. אגב, דוד לוי, סליחה שלא הזכרת איתו, לא הזכרתי אותו, גם הוא שנתון 63, הוא אחד מאלה שיחד איתנו עלה לקבוצה הבוגרת. דוד לקח אותי תחת חסותו, בוא נגיד האימון ב3, הייתי מגיע ב1. דוד היה עובד איזה שעתיים. היה קורא לי את הצורה, חדר כושר, טכניקה, קורדינציה. דוד ייצב אותי, את הגוף שלי, את הראש שלי. ואשר היה מסתכל על האימונים. ואחרי כל אימון שהיה נגמר, הייתי צריך לאימון עם הקבוצה. אשר היה מלווה אותי מהאימון האישי עם דוד מהצד, היה הולך אחריי, נותן לי טיפים. והיה אומר לי, תשמע, ראיתי אותך בשבת, עשית את הדריבל ככה וככה, ועשית את זה ככה. והוא לא היה מטיף, הוא היה מסביר לי, אתה יודע, בדרך שלו, בנועם שלו, ורפי, אני נשבע לך, הייתי מסיים את הדברים. זה אף אחד, אף אחד מאיתנו לא זוכר מתי אשר אלמני אמר לנו משהו לא טוב. גם אם הוא אמר משהו לא טוב, הוא אמר את זה בנועם. המסר שלו עבר כל כך יפה אלינו, אתה יודע, במין גישה חיובית, לא בלרדות, לא בלכעוס. ואני אומר לך, ככה גדלנו, והביטחון, הביטחון כילד, לגדול, גם אם אתה עושה פעולה, שחלילה מזה קיבלנו גול או משהו, אתה מבין שאף אחד לא יחס עליך, וזה בסדר, אפשר לטעות, זה נתן ביטחון עצום. אתה יודע, אחד הסיבות שאני צריכתי להתברר בקבוצה הבוגרת לאורך שנים, זה בגלל שהבסיס שלי, תמיד אני אומר גם הבסיס זה איך שאתה בא מהבית. ברור שהמשפחה והבית ואבא שלי שהיה שם תמיד איתי זה, אבל האנשים ביום יום, שיש לך את דוד לוי איתך כל היום, ושיש לך אנשים כמו אשר אלמני, וג'וני ארדי, אתה יודע, היינו ילדים, אז הם לוקחים אותנו לאימון של חריגים, המצטיינים, פעמיים בשבוע עם ג'וני ואשר. נותנים לכם תגיד, את האובר. אתה יודע, הייתי בא לאימון כזה. רפי, נשבע לך, רואה לי הגוף. כן, כן. רואה לי הגוף. סמלים, סמלים ששיחקו כל כך הרבה שנים במכבי חיפה, ובהחלט היה לה, אני אומר זכינו, אני זכיתי, בדיוק, זכינו לעניין הזה מפני שסמלים כל כך גדולים בכדורגל הישראלי, לא רק במכבי חיפה, אלא בכדורגל הישראלי, ג'וני ארדי, אשר אלמני, זיכרונו לברכה, שמעון שנער, זיכרונו לברכה, היו שם שמות גדולים שעשו קריירה נהדרת בקבוצה הבוגרת, ארלה גרשגורן, וסליחה עם כל אלה שאני לא מזכיר אותם, חינכו אותנו בדרך של נתינה, בדרך של אהבת הספורט הזה, ואני אומר לך, בגלל זה אני אומר זכינו, כי כולנו הבאנו את זה הלאה לקבוצה הבוגרת, וגם מתוך זה שחינכו אותנו, גם לזכות בתארים, אבל לא על חשבון זה שנשחק פחות טוב כדורגל, אלא שילוב של שני הדברים ביחד, באמת אני אומר שוב, זכינו. אתה יודע, לסיום רפי, אתה יודע, אנחנו יכולים לדבר פה שעות, אני ואתה כמובן. אין ספק. אתה יודע, הדברים האלה שאמרתי על אשר שהייתי באותו ילד, זורק לי את המילים האלו, גם שהייתי שחקן, אתה יודע, שחקן הרכב במכבי, שחקן מוביל בקבוצה, כל פעם שהוא היה פוגש אותי, זה היה אותו סגנון. כמו שהייתי ילד בגיל 14, וכמו שהייתי בחור בן 26-7. עם העיניים למטה. כן, הייתי רואה אותו. רפי, אני נשבע לך, מוריד את הראש, ומה שהוא אומר לי זה אמן, והולך לאימון ועושה. לא יכול להסביר לך את זה, אתה יודע, זה משהו שאין לזה הסבר, אתה יודע, עם השקט שלו, אבל כל כך הרבה קריזמה, כל כך הרבה ידע, שאני, לשמחתי, אני מודה לזה, אתה יודע, אתה מסיים את הקריירה, אני סיימתי, ואתה אומר, וואלה, היה לי מזל. שוב משהו קטן, לפני שאנחנו מסיימים, אתמול ביתו גם בהספד אמרה שאפילו בקידוש של ליל שבת, אשר את הקידוש עשה בצנאה, במין, אתה יודע, משהו שבטח כמו שאנחנו הסתכלנו עליו, הנכדים שלו, הילדים שלו, כל מה נסתכלו עליו, יראת כבוד למישהו שהוא, אפילו קידוש שזה משהו ש... ככה אנחנו הסתכלנו על אשר, ככה אנחנו נזכור אותו, איש גדול, אשר, אוהבים אותך לעד. רפי אוסמו, תודה רבה, אני רוצה לסיום, אנחנו נקדיש פה שיר לאשר אלמני.
רפי, תודה. כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות, איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות. למרגלות ההר נולד ליד הנער בחורף שר בין ערבות בוכיות, בקיץ בין אורות ביצעי המים לחמו שילח על פני הנחל, לדגה מקנה הסוף קראת לו עפיפון. וכשהיה לאיש מגבעולי הערבות הבוכיות נטסוקה, מאבן המבצר האפורה בנה לו בית על מהנחל, תחנה הקים זרה שדות, שלח עונו על פני הים באוניות סוחר, אך יש אשר יניח כלים לחתו ויהיה פתאום לאיש אחר. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. הגשם בחסות חמה בחמישי, בפעם הראשונה, כוכבי המוזיקה של המחר על הבמה. רדיו חיפה ומועדון הביט מציגים סדרה חדשה שבה יקבלו בני נוער חיפאים את ההזדמנות להופיע בפעם הראשונה על הבמה ולהרשים אתכם. המופע הראשון בסדרה ביום חמישי הקרוב בשמונה בערב, בנושא סולנים צעירים. מנחה הערב, דוקטור תומר הישג, מרכז מגמת מוזיקה בבית הספר לאומנויות רעות. לרכישת כרטיסים התקשרו לאתוס, כוכבי 9300. לאור ההצלחה, הפורום חנות האופנה המובילה בנשר ובמוצקין ממשיכה ב-49.90 שקלים. כל האופנה לגברים ולנשים, כולל ג'קטים, מכנסיים מחויטים וג'ינסים, ב-49.90 שקלים. פורום. המרכז הגדול למולטיפוקל בצפון, רשת אופטיקה זורע, המרכז למצוינות אופטית. The Whitney Houston Show, הישר מבימות העולם, מופע מרגש המבוסס על סיפור חייה של ויטני יוסטון עם הכוכבת בלינדה דייביס. בשישה באפריל, מרכז הקונגרסים חיפה, כרטיסים קופות ברק. לא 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 סובלים משחיקת סחוס בברך? רוצים לחזור לפעילות? בקשו מהרוקח ארטריל גו, התרופה היחידה ללא מרשם להקלת תסמיני שחיקת סחוס קלה עד בינונית של הברך. ארטריל גו, ניתן להשיג בקופות החולים וברשתות הפארם. ארטריל גו, מכיל גלוקוזמין סולפט קריסטליני, יש להן בעלון הצרכן לפני השימוש. כשאתם רוצים נופש משפחתי, הגושרים, מלון בטבע, הנופש המושלם למשפחה. לכם יש ספא מפנק, שקט, רומנטיקה וזמן איכות ביחד. ולילדים, בריכת שחייה, מגרש כדורסל, סקווש ואטרקציות לכל הגילאים. וביחד תוכלו ליהנות מהנחלים, החרמון, החצבני ושמורת החולה. הגושרים, מלון בטבע, לאנשים שאוהבים טבע. להזמנות, 04-681-6000. קומו, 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 C-O-I-L, קונים מוכרים נדלן באינטרנט, קומו, C-O-I-L. חודש של אהבה באמריקן לייזר, עם חבילות פרימיום לגבר ולאישה, בעשרת שיער בלייזר ללא הגבלת טיפולים, החל מ-159 שקלים לחודש. אמריקן
בתוקף עד סוף החודש, כפוף לתקנון. די, נו, אתם עובדים עליי. עכשיו באוטו סנטר, שבוע, די, נו, אתם עובדים עליי. עם מחירים והנחות מטורפות על מגוון דגמי יונדאי. אוטו סנטר, כוכבית 2332. נהגים, גם אם אתם לא שומעים את זה, יכול להיות שהרכב שלכם מזהם. התוכנית הלאומית של המשרד להגנת הסביבה לצמצום זיהום האוויר מכלי רכב יצאה לדרך בחיפה. מעתה, רכבי דיזל מזהמים מעל 3.5 טון נכנסים לחיפה רק אם מותקן בהם מסנן לצמצום זיהום האוויר. שימו לב, האכיפה החלה, ומעתה יוטלו קנסות על בעלי כלי רכב המוגדרים מזהמים. עדיין לא התקנתם? למידע על סבסוד מסנן, חפשו בגוגל בחיפה אסורה הכניסה לרכבים מזהמים. מוגש מטעם המשרד להגנת הסביבה ועיריית חיפה. טיפ מהיר שכדאי להכיר. את מכונת הכביסה והמדיח כדאי להפעיל רק כשהם מלאים. כך מתייעלים וחוסכים חשמל, חומרי ניקוי, מים וגם כסף. איתכם בכל רגע, חברת החשמל. וולבו V40, בעלת גג פנורמי, חבילת בטיחות וחבילת תבזור מורחבת. עכשיו רק ב-980 שקלים בחודש, ב-36 תשלומים בתשלום מקדמה והיתרה בסוף התקופה. וולבו, כוכבית 3011, כפוף לתקנון. רדיו חיפה. קטן ב-2, כל יום ב-2 ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. דולב, נישליס, צהריים טובים. צהריים מצוינים, עתוקי. אלעד אסולין, מה קורה? אהלן, צהריים טובים. כן, אסולין, יש לך איזה... רק ככה, לפני שאתם תמשיכו בעניינים שלכם, רק איזה מבזק קצר, לירן סרדה... רגע, בוא נשים איזה עוד, מבזק, עם אסולין אלעד. לירן סרדה, שחקן הצעיר של הפועל חיפה, עבר בדיקת MRI היום בבוקר, התברר מה שכבר ידענו מזמן, שהוא קרא את רצועת המיניסקוס, הוא יעבור ניתוח ויעדר חודש מהמגרשים. דווקא בתקופה שהוא מקבל את המושכות בהרכב, גם קיבל את סרט הקפטן, חבל, אבל יחזור חזק יותר. זה חלק מהכדורגל, רק בריאות. תודה. סולין, תודה. תודה רבה, סולין. טוב, אנחנו בענייני אהבה, נכון, מתוקי? כן. ענייני אהבה, זוגיות, ומה שביניהם, וכמו ששרון עוד אמרה קודם לכן, אנחנו עם הפעילות של קטן בשתיים, יחד עם חמת גדר, ואנחנו נותנים בשבוע הזה הזדמנות לכל הגברים האמיצים שביניכם לעלות לשידור, ולמעשה להתנצל בפני האישה על כל השעות העבודות שאתם למעשה העדפתם כדורגל. באמת אמיצים. בצדק, על פני הבילוי עם האישה. אתמול הייתה שיחה נהדרת, והיום יש לנו שיחה חדשה, יש לנו עוד מאזין על הקו, עוד מאזין אמיץ וגברי שרוצה להתנצל על כל השעות של הכדורגל. שלום לאליאור. שלום. מה שלומך? אהלן. אהלן אליאור, מה שלומך? וואלה, ברוך השם, הכל בסדר. מה? כל הכבוד, אתה יודע, צריך הרבה אומץ בשביל להתנצל בשידור חי. כן, כן. בוא תסביר, בוא תן רגע את הסיפור שלך, את הרקע, מאיפה, על מה אתה מתנצל בעצם? כעיקרון, אני מהמרכז, מבאר יעקב, ליד ראשון. אוקיי. אני עוד הפועל חיפה רוף. אני הולך לכל משחק. אתה במקור משם או שעברת לשם מחיפה? לא, אני במקור מבת ים בתכלס, אבל... איך הגעת להפועל חיפה? איך הגעתי? אז אני אסביר לכם, אני היום בן 31, שהייתי בערך בכיתה ו', פועל חיפה לקחה אליפות עם ג'ורני רוסו וכל הכוכבים. יש לנו איזה ידיד משפחה, אתם בטח מכירים אותו, אורן זיתוני. היה נותן לנו כרטיסים למשחק בתור תקופה. כדי שאתה יודע, שהיו מחלקים כרטיסים כדי שהאוהדים יבואו. עד היום. עד היום. ונתפסתי, הייתי הולך עם אבא שלי, אבא שלי היה לוקח אותי. אבא שלי בכלל עובד מכבי נתניה, שזה גם בכלל הזוי. ופשוט היה לוקחתי למשחקים. ונדבקת במחלה. איפה הטעות? איפה הטעות עם האישה? איפה הטעות עם האישה? שמע, כעיקרון, אני מגיע מהמרכז כל משחק. כל משחק זה כל שבת. יש לנו 3 ילדים קטנים בבית. כל הכבוד לך. שאני הייתי שחקן בקושי עזבתי את הילדים שלי בשביל משחק, אבל בסדר. שמע, קודם כל, כל הכבוד לך שאתה נוסע אחרי הפועל חיפה לכל משחק. כן. וכל הכבוד לך שאתה... ככה תומך, וכל הכבוד על האומץ בעצם להתנצל בפני האישה על כל השעות העבודות שדפת את הכדורגל ושארת אותה עם הילדים. אנחנו עכשיו הולכים לחגל אליה בשיחת הפתעה. מה שמה? עודל. עודל. אז שרון, אפשר לחגל לעודל, ואנחנו ניתן לך את הבמה פה להתנצל בפניה, ואז גם נפנק אתכם בבילוי ככה איכותי. תדבר איתה קודם אתה, שתדע איפה... אתה תדבר איתה. אתה תדבר איתה. אתה תדבר איתה, זה תפקיד שלך. תחשוב שעובדים עליה, זה בטוח. הלו. עודל, אהלן.
כן. מה שלומך? טוב. מדבר יניב קטן מרדיו חיפה, תוכנית קטן בשתיים, מה נשמע? מה? מדבר יניב קטן. בשידור חי. בשידור חי ברדיו חיפה. ואיתנו על הקו גם נמצא אליאור. מכירה את אליאור? כן. את אליאור את מכירה. אליאור, הבמה שלך. מה אליאור? במקרה היא מכירה אותי, במקרה. הלו. כן, אליאור, הבמה שלך, בהצלחה. חיים, תקשיבי, כעיקרון, עשו מין דבר כזה, הספרדיו שאפשר להתקשר ולהתנצל לפני האישה על כל השעות העבודות שבשבתות, אני הולך לך למשחקים ומשאיר אותך עם הילדים, אז התקשרתי להגיד שקודם כל אני מתנצל על זה, ואני מאוד מאוד שמח שאת מבינה אותי ואת מפרגנת ואת תומכת באמת ונותנת לי ככה כל פעם ללכת ותמשיכי לתת בלי הרבה רגשות מצפון וזהו, ותודה על כך שאת אישה נהדרת. זה בטיחה עכשיו או שזה אמיתי? היא לא רגילה לשמוע אותי מתנצל, אתה מבין? תראי, אבל עשית את זה כמו שצריך. שאת ביום רביעי זה הוולנטיין דיי, אז אנחנו עושים פה הכנה לקראת יום רביעי. תראי, הוא כבר מתחיל כבר מעכשיו, מיום שני, להפתיע אותך עם אהבה מטורפת. ואנחנו רוצים... א', תספרי לי שנייה, באמת, איך את ככה מפרגנת ונותנת, ובאמת, מכל הלב, או שאין ברירה פשוט? מכל הלב. איזה חמודה. אז אנחנו רוצים מכל הלב לשלוח אותך ואותו, את שניכם ביחד, לחמת גדר. אומנם אתם גרים במרכז, אבל תמצאו לכם איזה זמן פנוי. ואתם תלכו לכם לבילוי רומנטי, מפנק, איכותי, רק שניכם בחמת גדר, בלי כדורגל, אורל. אליאור, אוריאל, רק שניכם, בלי כדורגל. בלי כדורגל, זה לא כדורגל. זה מאיתנו אליכם. תודה רבה. תמשיך לבוא למשחקים של הפועל חיפה, אני בטוח שהקבוצה מעריכה את זה, ונאחל לך שתמשיך ליהנות מהפועל חיפה, לפחות כמו השנה. אמן. תודה רבה לכם. תבלו. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. ביי, לתראות. אז הנה, קודם כל זה לא מתיחה, זה אמיתי, והם זוכים בכניסה זוגית לחמת גדר, כי כשבחוץ קר והגשם יורד, זה הזמן המושלם לנופש בחמת גדר. בואו ליהנות מהמרחצאות עם המים החמים, ג'קוזי מפנק, מפל מים ושאר אטרקציות שיהפכו את הנופש שלכם ליוצא מגדר הרגיל. במלון, ספא וילג' עם 29 סוויטות כפריות בסגנון אירופאי. הטובלות בירק, במקופות, יצאי דקל, חמת גדר, יוצא מגדר הרגיל, כוכבית, 6-3-9-3. אמרתי לך, אינטימי, ולנטיין. כוכבית, 6-3-9-3, מיטל קטן, המאזינה ההדוקה שלנו, אולי יבוא היום, וגם יניב קטן יתנצל בשידור על כל השעות העבודות, וגם ייקח אותך לחמת גדר. בשביל שאני אתנצל, אני צריך קטן ב-2 עד 9. בשביל תודה שאני מלא את הכל. כן, שרון. אני רואה את החיוך שלך, עצמך, שקטן צריך להתנצל. אוי, הנה אליעד. מה? אליעד, זה שר של אליעד. כן, תודה. אתה מגיע לפה בקרוב. כן, שרון, מתי? יום רביעי הבא. יפה. רביעי הבא פה. טוב, מה שאני אספר לי, שאנחנו נפרד? הייתה לי את אחת התוכניות המרגשות ביותר. רפי אוסמו הגיע, ריגש אותי, צמרר אותי. היו לי דמעות בעיניים. אשר אלמני זה לא סתם שם או איש, אתה יודע, עברתי איתו לא מעט. גם רפי, גם כל אנשי מכבי חיפה, והיה מרגש. היה חזק. מרגש את זה טוב, אתה יודע. כן. יום שני, אני מה זה מחכה למחר כבר? יש לנו מחר ערב ביחד. שלישי רביעי, ליגת אלופות. אולי ביום רביעי אתה לא תגיע. אני אגיע. אחרי יום שלישי בערב שאני ואתה צריכים להיפגש, יכול להיות שברביעי אתה... אני אגיע. תודיע על הצטננות קלה. לא, אולי אתה. אולי מעתוק. מעתוק. אולי יש בז. אולי זה מנקל. אני אגיע. אל תדאג. אל תהיה בטוח. שמע, זה כיף להכין את הדבר. אפשר גם פה. אפשר מה שתרצה. מיד אנחנו נמשיך עם המוזיקה של מגמיקס. פה יותר קצבית, פה יותר זה. כן. זה כמו שקופלוטקה יבוא, יעזור לנו להתרומם למעלה. להתרומם למעלה. סלפו פלוטקה. מתחבר. כן, מסתתר. מסתתר. זה אתמול אני והיה בעלי נסיכה, אני הייתי באירוע באולם אחד, מושיקו באולם אחר. יניב שלטו על האולמות יניב, בארץ. אני אספר לך משהו, אומרי. יניב הגיע לאירוע. היה לו אולי מתוך השעה, הוא היה שעה וחצי, זה הרבה. בדרך כלל הוא בא לעשר דקות ועולה. יוסי, חבר יקר, הייתי חייב. הוא היה שעה וחצי. מתוך השעה וחצי הוא היה עסוק אולי בשעה בלהצטלם.
הכמות של הילדים, ובכלל, אתה יודע מה הכי התפעלתי? מכל הנשים שבאו להצטלם. אנשים? אנשים, זה כמה אנשים פה. זה לא דבר רע, זה דבר טוב. לא, יפה. כן, זה מחמיא. חבר'ה, מותג על כאן פה באולפן. כמה תמונות, כמה סלפי, כמה זה, תשמע. נראה לי שאתה שחקן, לא היה כל כך הרבה ביקוש לתמונות. תשמע, מאז שהתחלתי לעבוד ברדיו, התוכנית קטן בשניים. המנהיה זינקה. המנהיה עלתה, אתה יודע, אי אפשר לעצור אותה, אתה מבין? טוב, למי שפספס את קטן בשתיים ואת כל הצוות הזה, אז אתם יכולים להיכנס לדף הפייסבוק של עמוד הפאנל ולצפות בנו שוב. מה עם החבר שלנו פה? אי אפשר כבר, אתה יודע, להגיד, אהלן, ברוך הבא וכאלה. די, אני לא יכול ככה עם ה... אתה פה מסתוריות, רק יבונים את זה. לא יכול להיות מסתורי, אני לא יכול. צהריים טובים! להתראות חברי, ניפגש כאן מחר. נגמר? כל דבר טוב נגמר בסוף. קטן בשתיים.